שלום לכולם, חיים, אני לא פרק של מקספים. היום, אני מאוד להתרגש. 721 ילומים, 21 אלף גולד. תסתכלו על זה. יש שם מיינר, זה כזה חמוד. וזה הדבר העוד יותר אפיק. אתם מוכנים? כי אני לא. אייס וויז! סתם לא, גרוע. בסדר, ציפיתי למשהו קצת הרבה יותר, זה איך מצלמים. סולד אאוט. היי סוויז, וולקאם טו דה דק. סוריץ' ריפ. בואו ננסה את היי סוויז. וואי, זה יהיה כזה טוב. נגביר קצת הווליום. יאללה, בואו נראה איך היי סוויז עובד בפעולה. נשים את זה כאן. טוב, היי סוויז בהחלט הולך לעזור נקיד הג'יינט. בואו ננסה ליצור קומבו. יש, אחלה קומבו. למה? פאקינג אייס וויז. מה אייס וויז עושה? זה לא הייתה המטרה שלה. אוקיי. זה היה כל כך וויסט. אני לא מאמין. טוב. הלך לי אבנה. אני נודה שזה היה משחק נודי. זה היה רע מאוד בשביל. תאכלו למברג'ק. אאו, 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 הם עושים דבר בדמג. אייס וויז מקדימה, כשהלמברג'ק דוחף אותו. צאה! טוב, אני שם בייבי דרגון. הוא לא רוצה להרוג אותי, אה? הוא רוצה כאילו הוא לא המשך לי לכם. עד המוות, אפילו שהוא מוביל. הוא עושה איזה דאפ. הוא מעצבן כאילו. אוקיי. בגלל רגע אני עושה עוד כמות יפה של... הוא עושה אוקיי, אוקיי. יודע מה? סקרו דאט, ג'יינט סקלטון. אני הורס לו את כל המתקפה עם ג'יינט סקלטון. אני כזה רשע. מה תגיד על זה? אה, פחק מגיש לו אליקסר כאלה אחר. מה תגיד על זה? אז אתה מתפצל את זה. תאכל פיצול. יש. בא בדיוק בזמן האייס וויז, אה? והוא עדיין מנסה להתקיף אותי. מה תגיד על לבה האון? ואייס וויז. הוא כל הזמן השתמש ב... אם היה לי טעות, זה היה כל כך הרבה יותר קל. ואז הוא שם לך את זה. זה אותו דק. עזוב אותי לבחיית, רחל. יאללה, אני אוריד את זה. את זה לא ראיתי בה. תאכל סקרמי. יש! הלמברג'ק לוקח את הווין. יש! השטייג אייס וויז עד לסטופ. עוד גולדן צ'סט. שתי גולדן צ'סט. אגב, את כל התיבות האלה הסקתי היום. עוד מלחמה אחת, קראון צ'סט. אוקיי. שחר ישראלים. אני חם נגד מישהו ישראלי. היי, אתה מכיר אותי מיוטיוב, אני מפורסם.
טוב, אני משתמש בדק מניאק. זהו, אני משתמש בדק מניאק. תסתכלו אותי. זה כזה מניאק. איך הוא עומד כזה על מרגוש טוב? לא, כאילו לא בדיוק. אני לא יודע כל כך לשחק דק מניאק, אבל... בסדר. כי האייסי שלי עושה המון בעמוד. בסדר, לא המון בעמוד. למה הוא כל שני אומר אגנסטה, אגנסטה? מה זה בכלל אומר? תעשה... יואו! הפרינס זרק את הוויץ', יש קרה! טוב, עם קצת עזרה מהטאוור. יש! הפרינס התקיף! פוף! למברג'ק! ולמברג'ק בצד השני. מה תגיד על זה? סתם אליץ. בסדר, אליץ לא כזה נורא. לא, זה כן כזה נורא. פק די אליץ. טוב, הרבה בדרגון הלך. לא, ויזורד. אין לי מה לשים נגד ויז. פאק. תאכל ג'יינט סקלטון. יש. הג'יינט סקלטון עשתה את העבודה. טוב, אני צריך משהו מהיר. משהו שיעשה את זה וואן שוט. וזה בדיוק הדבר המתאים לנסימה. למברג'ק, אייסוי, אייסוי. וסקאם. כל כך שרפרתי לו את זה ובאותו זמן הרסתי לו את זה. טוב, יש שתי אייסמנס כדי שאני אמצא את זה. למברג'ק ביג דרגון. וכמה מילים הלך עליו. בינתיים שרפרתי כל אחד שהיה עליו, כל אחד שיעז להילחם על זה. תנסה כמה שבא לך, אני לא יכול לשלוש אותך אם אתה היה לי עוד זמן. נובלם. כולם פה נורים, נראה לי אני עולה רמה על שנייה. אני עדיין ברמה מאוד נמוכה. טוב, שיפרתי את הסקרם. עוד 100 בערך אני עולה רמה. אני כבר רוצה לפתוח את הטורנמנט לבנדיט צ'אלנג'. יש לי 100, אני יכול. אני מאוד אהבתי את המיינה. כמה לג'נדרים חסר לי? רגע, רגע. בעירייה הראתי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 לג'נדרים. לא כזה נורא. או, ועוד שתי לג'נדרים הולכים לצאת. לא אוהב את המיינר הזה, הוא כזה חמוד. חפל כזה, לא יודע. מה אני אעשה? אשפר את הוויץ'? אני צריך לשפר משהו שיעלה אותה רמה. אוג. 50, לא מספיק. וואי, אני כל כך משפר לי. אגב, אתם באמת חושבים, וואו, איזה גרוע אתה. כן, אני גרוע, כי לא שיחקתי איזה 5 חודשים. עד שהגיע כל כך הרבה עדכונים ואז החלטתי, יודעים מה? בואו נעשה את זה. בואו נעלה רמה. יש. טורנמנט, הנה אני בא. למה?
מה זה 28 האלה? זה 28 דברים שאני יכול לשפר. טוב. אז זה סוף הפרק היום, מקווה שנהנתם, ואם לא, תתנו בדיסלייק, למרות שאני לא רוצה שתתנו בדיסלייק. בוא נעשה שנייה. לא יודע. אולי נעלה רמה. כבר נמאס לי כל שנייה להיות בארנה הזאת. כן, בוא נעלה רמה, כבר אין לי כוח, נו בחייאת. קשקש פה כל אחד, זה קל מדי. טוב, עם האייס וויז, החיים נהיים קלים יותר. פאק, הוא הרס לי את הדק. רגע, הרמבו הזה קבל נושא שמעבד דנג. מה? הוא ריבי טאוויר? זה לא בא בחשבון. צ'ארג' והוא בא עם וויזר. זה בלי דרגון. בכל המילים, הלך עליי. הרבה ביטרן ומוריזר שלהם. מה כדאי לי? מה כדאי? אין לי. וואו, ראיתם איך הוא סתובב? פאקינג פאק. הוא לא הולך לשלש אותי. לזרוק בלון. נו קדימה, בחייאת. אתה לא הולך לשרש אותם. סקר מי פליז, פליז סקר מי, פליז סקר מי, כי נעים אליי. יש. אני שם סקר מי. פאקינג טריוויאד. לא. תתקיפו את הלמברג'ק. יש. אוש, פאקינג. פאק. פאק, מה אני אמור לעשות מיד? לבהל. פאק. הפסדתי לדק בלון מניאק. לא מאמין שהפסדתי לדק בלון מניאק. אני חייב לשפר את הקטע עם האווירי. הג'יינט סקלטון לא כל כך עוזר לי. וויז. וויז. לא ברמה כזאת גבוהה אצלי. וויץ'. כמה וויץ'. וויץ' לא עושה הרבה דמג'. 81 דמג'. הוויז עושה הרבה דמג', אבל... ...172 דמג' הוא עושה. כמה הוא עושה? 219. אני אשפר את הבטלון. אני לא יודע מה אשפר. טוב, אז זה הכל היום, מקווה שנהנתם, ואם לא, תנו בדיסלייק. סתם לא, ולמה אני עושה את הפתיחה. אז זה הכל היום, יאללה ביי.